ילדים יקרים, בואו נלמד על אותיות מאלף עד תף. זאת האות מם. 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 מבוך. מם. מכוניות. ועכשיו, איזה אות זו? נכון מאוד. מם. זאת האות נון. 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 נחש. נון. נמר. בואו נראה אתכם איזה אות זו. נכון מאוד. נון. זאת האות סמך. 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 סוס. סמך. סליים. ועכשיו, איזה אות זו? סמך. כל הכבוד. זאת האות עין. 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 עננים. עין. עצור. ובפעם האחרונה, איזה אות זו? נכון מאוד, עין. כל הכבוד ילדים, למדתם את כל האותיות. איזה ילדים חכמים אתם. תודה שצפיתם. לעוד תכנים מעניינים, הירשמו לערוץ.